מזמור קל"ה, הללויה. הללו את שם אדוני, הללו עבדי אדוני, שעומדים בבית אדוני, בחצרות בית אלוהינו. הללויה כי טוב אדוני, זמרו לשמו כי נעים, כי יעקב בחר לויה, ישראל לסגולתו. כי אני ידעתי כי גדול אדוני, ואדוננו מכל אלוהים. כל אשר חפץ אדוני עשה בשמיים ובארץ, בימים וכל תהומות. מעלה נשיאים מקצה הארץ, ברקים למטר עשה, מוצא רוח מאוצרותיו, שהיכה בחורי מצרים, מאדם עד בהמה, שלח אותות ומופתים בתוככי מצרים, בפרעו ובכל עבדיו, שהיכה גויים רבים, והרג מלכים עצומים, לסיחון מלך האמורי, ולעוג מלך הבשן, ולכל ממלכות כנען, ונתן ארצם נחלה, נחלה לישראל עמו. אדוני שמך לעולם, אדוני זכרך לדור ודור. כי ידין אדוני עמו, ועל עבדיו יתנחם. הצבה הגויים כסף וזהב, מעשה ידי אדם. פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא יאזינו, אף אין יש רוח בפיהם. כמוהם יהיו עושיהם כל אשר בוטח בהם. בית ישראל ברכו את אדוני, בית אהרון ברכו את אדוני, בית הלוי ברכו את אדוני, יראה אדוני ברכו את אדוני. ברוך אדוני מציון, שוכן ירושלים, הללויה.